שלום. סליחה. אורנית, תביאי לנו שני אספרסו עם רדבול. מה שלומך? מאיר, נכון? מאיר, אתה נראה לי עייף. תודה, אני משתדל. זאת הייתה בדיחה. מאיר, מה שלומך? בוא תספר לי קצת על עצמך. בוא, איך הגעת אלינו בעצם? אני ישן מאז שאני מכיר את עצמי. מילדות אפשר להגיד. רק בצבא הבנתי בעצם שזה מה שאני רוצה לעשות בחיים. הרסר תמיד אמר שאני ישן בעמידה. קוני. איפה שירתת? נונן. אוניברסיטה? סיימתי בהצטיינות, אני רק צריך לאסוף את התואר. נהדר. יש לך ניסיון בתחום? אחרי הלימודים ישנתי באינטל שנתיים. אחרי התואר החלטתי לעשות פרילנס וישנתי מהבית. טוב, תשמע, מייל, אני באמת חשוב לי רק להעביר באמת שתדע שאצלנו השעות מטורפות לפעמים, חשוב מאוד שתכיר את זה. לפעמים קורה לא פעם ולא פעמיים שכל הצוות נשאר פה לישון במשרד עד הלילה. דבר חשוב, דגש מאוד מאוד חשוב, המקצועיות. אצלנו אנחנו שומרים על מקצועיות כלפי פנים וכלפי חוץ. לא תמצא אצלנו אפילו לא בן אדם אחד שישן עם טרנינג. ברור. חשוב מאוד שתדע את זה, תסלח לי גם מיל, שנייה אחת. אורנית, מה עם הקפה? קצת כמה הפוכיים. לא יודע, כן. אורנית, מה קרה? לא ישן בלילה? טוב, לא משנה, היא לא תקום. תראה מאיר, מה אני אגיד לך? עייפת אותי. באמת, עשית עליי רושם מאוד גדול. אנחנו נשמח להכניס אותך למיטה שלנו. מה אתה אומר? תן לי לישון על זה. זאת התשובה הנכונה, מאיר! ברוך הבא לחברה. תודה רבה.